כוחות רבים הגיעו היום למאחז נתיב האבות בגוש עציון על מנת לפרוץ דרכי גישה לצורך הפינוי המתקרב בתחילת החודש הבא במסגרת החלטת בג"ץ. אנשי המאחז שהגיעו למקום התעמתו עם הכוחות וניסו לבלום אותם. אתמול תושבת נתיב האבות נפגשה עם ראש הממשלה בבקשה למניעת הפינוי. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים. זה לא קל. מאבק גדול מאוד. זה לא פשוט. כמה פעמים הצלחנו, אבל תמיד יהיה לכם, בית יהיה לכם. השאלה אם זה יהיה אותו הבית, זאת הבעיה. אפשר לבקש משהו? בוודאי. חוות גלעד היום הוחלט להסדיר אותה. כן. אנחנו מבקשים להסדיר את זה עם שמחות ועם ציונות, ולא עם רצח. אנחנו מבקשים, תסדירו אותנו, תנו לילדים שלנו לגדול בנתיב האבות מציונות ולא מאבל. זו הסיבה היחידה שאנחנו מבקשים להיות פה, לתת לנו את האפשרות הזאת. שמעתי אתכם טוב. תודה רבה. מהמסך אלינו כאן לאולפן, רחל בולביק, שלום לך, ערב טוב. דברים אמיצים שאמרת לראש הממשלה, אבל אני חושב שהבנת ממנו גם את המסר שכנראה בהקשר של המבנים הקיימים, כנראה שאין מה לעשות. הבהירו לנו מאוד מאוד טוב אחרי עמונה ואופרה, שממשלת הימין שלנו לא תתאמץ בלפתור את הבתים שלנו, אף על פי שזה שום היגיון בהריסת הבית. את באמת חושבת שממשלת הימין לא מתאמצת מספיק, או שאולי אין לה את הכלים באמת להתמודד עם זה? ממשלת הימין לא מתאמצת מספיק. אנחנו רואים מספיק בתים בלי תכנון ויתרי בנייה במדינת ישראל, שלא נהרסים תוך שנה וחצי מהחלטת פסק הדין. פה אנחנו נמצאים במקום שהוחלט שתושבים, אזרחים, חיילים ישראלים, הורסים להם את הבתים תוך שנה וחצי, ולא משנה מה הסיבה של ההריסה ומה הכיוון שבגללו הורסים לנו את הבית. זאת אומרת, מה בעצם מונע מאותה ממשלת ימין, בסופו של דבר ליצור איזה שהם תהליכים, אולי אפילו חקיקה, שתדחה את גזירת בג"ץ במקשר הזה? כי ברמה חוקתית, מה באמת אפשר עוד לעשות? גם אם לא הולכים לרמה חוקתית, יש דברים שנקראים הסדרת נתיב האבות, שזה בעצם בירוקרטיה. בירוקרטיה של מדינת ישראל. מדינת ישראל החליטה כבר שאדמות מדינה בגוש עציון הולכים להיות אדמות מדינה, ושיהיו עליהם יישובים יהודים. כן. כבר צריך לקדם את העניין של הררים, כבר צריך לסיים את כל התהליכים הבירוקרטיים של מדינת ישראל בשביל להסדיר את היישוב, ואז יהיה אפשר לבנות בתים ושכונות בגוש עציון בלי שום בירוקרטיה. לא יכול להיות שבגלל בירוקרטיה שנה וחצי לוקח למדינת ישראל מצד אחד להרוס בתים, מצד שני לא למצוא פתרון למשפחות כן, אחרות. אחרי רצח, כמו שאמרת, פתאום זה מסתדר בתוך פחות מחודש. אני רוצה לשאול אותך... לא רק אחרי רצח, גם אחרי הפקעה. נכון. בעצם כשצריך לבוא להרוס לנו את הבתים, אז מהר מאוד הכלים יכולים לעלות על השטח. כן. אני רוצה לשאול אותך, רחל, אנחנו מדברים על פינוי בתוך, פינוי והריסה תוך חודש, ואתם מבינים שכנראה זה הולך לכיוון הזה. איך אתם נערכים? איך מסבירים לילדים שהולכים להיפרד מהבית בעוד חודש? אם הייתי מדברת לפני שנה וחצי, הייתי אומרת לך שעכשיו כבר הייתי יודעת בדיוק איפה אני אהיה. הייתי יודעת איפה הציוד שלי יהיה, איפה אני אהיה, איפה הילדים שיהיו. אנחנו במצב שאנחנו לא יודעים כלום. אנחנו במצב שאנחנו חודש לפני הריסה, ואפילו ספר אחד לא נהרז אצלנו בבית. אנחנו במצב של חוסר ידיעה של מה יהיה ומתי יהיה ואיך יהיה, ועם הרבה מידע פנימי מתוך הממשלה, של אם זה יתחיל, אם זה יהיה בזמן, לא יהיה בזמן, משאירים אותנו ממש על אש קטנה, אנחנו לא ישנים דקה בלילה, הילדים שלנו לא יודעים איפה הם הולכים להיות, הדבר היחיד שהם יודעים זה שההורים שלהם יהיו איתם, כן. אבל חוץ מזה הם לא יודעים כלום. אתם רואים את העמיתים, את החברים מהמונה, חיים בתוך החסניה, בתנאים לא ראויים כל כך. מאלה שאנחנו רואים. אבל זה שהממשלה רואה, והיא הולכת לגרום לאותו דבר למשפחות נוספות, זה לא יאומן. זה משהו שאתם מדברים עליו בבית עם הילדים, מנסים להסביר להם שזה משהו שיכול להיות מאוד שאתם צריכו להתרגל למציאות הזאת בתקופה הקרובה, אולי אפילו קצת יותר רחוקה. הילדים שלנו יודעים שההורים שלהם יהיו איתם. הילדים שלנו יודעים שאנחנו עושים את כל המאמץ שנהיה ביחד, במקום הכי יציב. אנחנו מקווים שהתהליך היציבות יהיה הרבה יותר קצר ממה שיש לעמונה. כשהוא מסתכל על הילדים, ראש הממשלה מסתכל על הילדים בעיניים, אומר להם, יהיה לכם בית, אולי לא, הבית שלכם. כן, לא נראה לי שהוא התכוון לחסניה. אני מבין. דיברתם עם אנשי הבית היהודי, נפגשתם עם השר נפתלי בנט בהקשר הזה, שרת המשפטים, איילת שקד, ניסיתם לקבל תשובות.
אנחנו באותו יום שפגשנו את ראש הממשלה, פגשנו גם את נפתלי בנט וגם את יולי אדלשטיין ועוד הרבה חברי כנסת אחרים, כולם מאוד מאוד רוצים למצוא לנו פתרון, אבל איפשהו בפועל בין הדיבור לבין העשייה יש פער מאוד גדול, כי אני לא רואה שום עשייה של פתרון למשפחות. אני מבין. רחל בולביק, תושבת נתיב האבות. אני רוצה להגיד משהו אחד, אפשר? היום נודע לי שארגון שלום עכשיו החליטו לעשות סיורים על הבתים שלנו. כן. לבוא ולראות את איך הם הצליחו להרוס את הבתים שלנו, ועוד לעשות סיור ולהמשיך לדרוך על דמנו. קצת כואב לי שממשלת ישראל נותנת אפשרות לארגוני שמאל הרדיקלי הזה, כן. לדרוך על דמם של תושבים ישראלים, של אזרחים ישראלים, של ואגב, כולם קצינים ישראלים. צריך להגיד בהקשר הזה, זאת הערה חשובה, שהאדמות שלכם לא נדרשו בבגץ על ידי פלסטינים. הם נדרשו בבגץ על ידי אותם ארגונים. אין באמת שטר רכישה של פלסטינים שדורשים את האדמות הללו, את החלקים של האדמות בוא הללו. בוא נתקדם עוד צעד, שבעצם השופטים החליטו להרוס את הבתים שלנו בגלל שבנינו בלי תכנון ויתרי בנייה. כן. ולא בגלל קרקע פרטית. בדיוק, לא ואין בגלל... ואין פה עניין כלומר, של קרקע פרטית. הפרובוקציה הזאת של שלום עכשיו נראית עבורכם כמו מה? כמו דריכה על הפצע הפתוח? לגמרי. לגמרי, וגם לא ברור למה. אוקיי, הצלחתם להרוס בתים של אנשים פה, של אנשים מעמכם, אנשים שמשרתים הצבא איתכם, אנשים שהילדים שלכם מתחילים ביחד בחוגים, שנמצאים בכל מקום ביחד. מדוע אתם חושבים שצריך לדרוך על דמנו, לגרום לכזה כאב למשפחות שכבר הרסתם להם את הבתים? כן, בהחלט דברים ברורים, רחל בולביק, תודה רבה לך. תודה לך. תודה.